סייעתא דשמיא, ממשיכים בזוהר הקדוש. אז בעזרת השם יתברך ובישועתו, אנחנו מתקדמים לסיום של כל ספר בראשית, כל פרשיותיו, ממש עם כל ההסברים והכל בסייעתא דשמיא. בערך עוד איזה שבוע וחצי בערך בסייעתא דשמיא. עכשיו אנחנו בסוף פרשת ויחי, דף רש ומזיין, עמוד א'. והפרשיות האלו, בעזרת השם, תכף נדבר, נתחיל את הזוהר, זה מאוד מאוד קשור בין איש לאשתו. בין איש לאשתו, בכל העניין, כל העניין של, של בוא נגיד שלום בית וכולי, כל הדברים האלו. אז בסייעתא דשמיא נתחיל. תחזי מלכותא קדישא, אומר מלכות הקדושה באצילות, אף על פי שקיבלה שפע מהיסוד, עם כל זאת, לא קבל מלכותה שלמה. לא קיבלה את השם המלכות שלמה עד להתחבר באבהן. עד שנתחברה בחג הדזה הנקראת אבות. וכד וכולי. אני רק רוצה להקדים דבר אחד, שנוכל לקשר את זה בין איש לאשתו. כי הרי המלכות זה פרצוף החמישי. ומשם שורש נשמות הנשים. הנשים באות מלכות האצילות, זה הפרצוף החמישי. והגברים, זה פרצוף הרביעי, זה כביכול זה הקדוש ברוך הוא. אז בוא נגיד ככה, האבא הרוחני של הנשמה, זה כביכול, של הגבר, זה הקדוש ברוך הוא. ושל האישה, זה המלכות. זה מה שכותב, זה מה שאומר המערכו, עליו השלום בשם האריזן. אז מה כתוב פה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אל תחשוב שברגע שהאישה למשל תקבל את השפע, שזה המלכות, כי כל מה שקורה פה, כן, זה יסודו ושורשו בספירות הקדושות. זאת אומרת, מה שקורה למעלה, זה קורה למטה. זה מעין מה שכתוב לגבי שלמה המלך, שהוא אמר שהוא עשה מלכותה דלתתה, כעין מלכותה דלעלה. מה הכוונה? שהוא עשה את המלכות למטה, לכן ותיקון מלכותו מאוד. למה מאוד? מה קרה? כן, הוא עשה את המלכות פה כמו המלכות למעלה. כמו שיש הקדוש ברוך הוא עם המלכות, כמו שאתה מלאכים, כמו שזה, הכל הוא עשה פה אותו דבר. עם הכיסא והכל. הכל מרומז על המלכות למעלה. למה? כי אנחנו התוצאה של העולמות העליונים. רק מה, אנחנו זה גשמיות. זה חומר בגלל החטא. בגלל החטא של אדם הראשון, אז אנחנו חומרי. זה החומר, אבל מה, השורש זה בספירות, לכן זה הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש רוצה שתבין מה השורש שלך. נכון שאתה הולך עם חומר, יצרה רע, יצרה טוב, אתה הולך עם רצונות, אתה רוצה, אתה לא רוצה, אתה מכיר היום אצל הילדים אומר, בא לי, לא בא לי, כן בא לי, כל הדברים האלו, מאיפה זה בא? זה בא מצד החומר, נכון, בסדר, אבל מה השורש? אם אתה תדבק בשורש, זה השמחה של הקדוש ברוך הוא. מה השמחה? איך הקדוש ברוך הוא יהיה שמח ממך? זה נאמן ביתי, זה כמו שהוא אמר על משה רבנו למשל, כן? ודוד עבדי, הוא אמר דוד המלך, למה? כי מתקשרים לשורש. ברגע שאתה מתקשר לשורש שלך, זה השמחה שאתה יכול לגרום לקדוש ברוך הוא ויכול להיות שמח בך. איך? תתחבר לשורש. לכן כל הזוהר הקדוש, זה מה שהוא רוצה מאיתנו. תבין שאתה קשור לשורש, ואתה לא רק פה בעולם הזה, לא, ממש לא. אתה חייב להתקשר לשורש. אפילו, למשל, אני אתן דוגמה, אתה לוקח קפה בבוקר. קפה, מה יש בזה? קפה, כולם לוקחים קפה, נכון? או תה, לא משנה, תה, קפה. אומר, גם בזה תתקשר. מה קשור? אתה רוצה שהכל נהיה בדברו. אתה יודע מה זה שהכל נהיה בדברו? אתה עושה עכשיו את כל העמידה, כביכול, כן? בברכה אחת, כאילו, לא רק העמידה, כל התפילה שעשית בבוקר, זה נקרא שאתה מביא את המוחין וכו', ואת הברכות, ואת ברכות השחר וכו', וכו', הכל מרוכז בברכה אחת. למה? להגיד לך שגם הקפה הזה שאתה שותה, זה כדי לעבוד את השם. יהיה לך יישוב הדעת, להתקשר לשורש, גם על ידי הקפה. וסתם אני אומר רמז, קפה זה קוף פה, וזה אל מלא, אל זה חסד, אל מלא. הנה, אתה יכול לכוון גם על זה, גם על חסד.
גם זה דרך אגב. אם אתה עושה פעמיים, פעמיים את הקפה, פעמיים אל מלא, אתה מגיע לשע, שע נהורי, שזה המידה של אמת. אמת ואמת, זה השביעי, זה השביעי ביגמידות. שסתם דוגמה, כן? שנבין. אז מה כתוב פה? כתוב פה גם אם עכשיו המלכות תקבל את השפע מזה, זה לא מספיק. היא גם חייבת לעשות משהו. מה? להתחבר לאבות. מה פירוש לאבות? הכוונה לשורש, לשורש שלה. אז גם פה, אם האישה תקבל את השפע מבעלה, אתה רואה, זה לא מספיק. כמה אנשים ניסות עם בעלים עשירים, ובסוף היום לא שמחה. תמיד ידע, לבוכה, למה קרה? למה? כי היא בעצמה לא עושה את העבודה שלה. הבנת? איזה הוא חכם המכיר את מקומו. אז זה לא מספיק שתגיד לי עכשיו, מה זה נקבה? מקבלת. נכון? מה זה זכר? משפיע. נכון? הזכר משפיע, הנקבה מקבלת. נכון? אבל היא גם צריכה לעשות את העבודה שלה. אם היא רק תקבל ולא תעשה את העבודה, כי כל הקבלה שמקבלים זה כדי לעשות משהו עם זה. וזה כביכול מה שכתוב, שצריך להביא אורות מלמעלה כדי שאני אעשה מעשה למטה. אז נמשיך. וכד התחבר באבהן את בני בניינה שלמה. עכשיו, שהיא כן עושה, וזה המלכות, ואז גם אצלנו, אני רוצה רק לחבר, כי זה חבל, כי בשיעורים האחרונים שאנחנו עושים, זה ממש אחד על אחד. אם אתם שמים לב, זה אחד על אחד ממש, בדיוק. מה שקורה בין איש לאשתו, זה ממש העניין הזה של קודשה בריחו ושכנתה. למשל, בשיעורים הקודמים, מה אמרנו? רמאים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה. זאת אומרת, מה גורם את החיבור האמיתי כשהיא תקבל מהזכר, אבל מה? היא אוהבת אותו. את כל האהבה היא שמה עליו. זה הצלחה. אז מה שכתוב שהאישה מביאה ברכה לבית, זה מדובר באופן שעל ידי מה שהיא קיבלה ושהיא מקבלת מהזכר, היא עושה מזה משהו. אז למשל מה שראינו מקודם, זה היה לגבי אהבה. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה. אז אהבה עזה שהיא עכשיו, הכל היא שמה על בעלה, זה מביא את הברכה. אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, אומר זה, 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 זה דבר אחד. עכשיו עוד דבר שמתחברת לאבות. מה זה לאבות? זה לחגת. חסד, גבורה, תפארת. גם היא שייכת לשם, אז גם היא צריכה כביכול לעשות העבודה שלה. ובזה הוא אומר, וכד התחבר באבהן, התבנה בניינה שלמם, וכשנתחברם בחגת, אז נבנה את בניין שלם, מעלמה, אלא עד איהו עלמה דרגיחורה, מכוח עולם העליון, שהוא עולם הזכר המשפיע בחגת דזיין. יפה מאוד, יפה מאוד, זה בדיוק מה שהסברנו. אומר רבי שמעון, בדיוק זה, זאת אומרת, זה על ידי שהיא עושה את זה, זה כל זה, איך היא עושה את זה? על ידי הזכר. אבל מה זה אומר? זה אומר שלא סתם היא כמקבלת, וזה נפסק פה. אם זה נפסק פה, אז תראה, גם החווה ראשונה, מה שכתוב בארי אומר, שהחווה ראשונה גם קיבלה. אבל מה? היא לא קיבלה מרותו של האדם, היא לא התחברה איתו. אז הפכה להיות קלי, לקליפה, חס ושלום, כן? אז לקבל, רק לקבל זה לא מספיק. צריך גם לעשות את העבודה. זאת אומרת, כמו שהזכר יש לו עבודה, אז גם לנקבה יש עבודה. ועל מה אילאה יקרה 7 שנים, ובינה נקראת 7 שנים. בגין דיקולאו, 7 שנים ב. לפי שכל 7 ספירות האצילות, שהם פרצופי זון, מושרשות בם, וממנה יצאו והיא מתקנת אותם. אומר לכן, כשהמלכות מתחברת עם זם, אז היא מקבלת שפע מבינה ונבנית על ידה. תראה מה זה. זאת אומרת, ברגע שהיא עושה מה שהיא צריכה לעשות, והיא מקבלת את השפע מזה, והיא גם עושה את שלה, מאיפה היא מקבלת את האור? מבינה. תראה מה זה, אה? אדם שמכיר את מקומו, בסוף הוא מרוויח. היום, מה עשו היום? לא, את ההשוואה, כאילו, את השוויון. את השוויון בין כביכול את האיש ואישה, אבל זה הרס. למה זה הרס? כי אתה לא מגיע, אתה לא מגיע כביכול למטרה שלך. לא מגיע לשם. וסימן לדבר שהבינה נקראת 7 שנים,
אומר, תראה מבית המקדש הראשון, שבנה שלמה המלך, שעליו נאמר, ויבנהו 7 שנים. אז לא סתם כתוב בפסוק שלקח לשלמה המלך, לקח לו 7 שנים כדי לבנות את בית המקדש הראשון. אתה חושב סתם? 7 שנים? לא. למה? כי זה מה ש... לא. כי הכל הוא עשה עם שמות הקודש. הכל. הוא היה ולא היה לו אפילו פטיש. אתה יודע מה זה? לבנות בית המקדש שלם בלי פטיש אחד? אסור ברזל. אסור. לא היה שום ברזל, שום פטיש אחד. אתה יודע מה זה? והוא בנה את בית המקדש. את הכל. אז זאת אומרת, הוא יכול לעשות את זה אפילו פחות? לא. זה היה בדווקא 7 שנים. למה? דע על מה אילאה, אומר, הוא סוד הבינה, והיינו לוי ששלמה הרומז, שלמה הרומז על החוכמה, בנה את הבית שהוא הבינה ב7 שנים. לכן נאמר, ויבנו 7 שנים, על ידי 7 ספירות האלו הוא עלה עד הבינה. ולכן, כשהוא עשה חנוכת בית המקדש, הוא הוריד אור הבינה. למה? כי זה היה סוף 7 שנים. זאת אומרת, כל שנה הוא השיג ספירה. עוד שנה, עוד ספירה. עוד שנה, עוד ספירה. הוא עשה את כל החגת נהיים, זה 7 ספירות, הוא הגיע לבינה. בסוף 7 שנים, הוא הגיע לבינה. שפירושו שהוא בנה אותו, שיהיה בו 7 שנים סוד זר, 7 ספירות דאצילות. זאת אומרת, תמיד יהיה את הקשר בין 7 ספירות לבינה. למה הוא מספר לנו את זה? כי גם אתה תהיה מקושר עם השורש שלך כל הזמן. כן, כן. הקדוש ברוך הוא נתן לשלמה המלך חוכמה בתחילת המלכות שלו או בסוף הבנייה, דוגמה? יפה, שאלה טובה. ולכאורה התשובה היא פשוטה. למה? כתוב בפסוק שבדיוק שהוא התחיל את המלכות, ממש בהתחלה היה לו את החלום הזה, את החלום שכתוב בפורש שהקדוש ברוך הוא שאל אותו, מה אני אביא לך? עושר, מה אני אביא לך? אומר, לא, אני רוצה חוכמה כדי שאני אדע לדון כמו שצריך בעם, שאני יודע להנהיג את העם. אומר, זה מה שאתה מבקש? חוכמה, להנהיג את העם? אתה מקבל הכל. הוא קיבל להיות מלך על כל הכיפה. אתה יודע מה זה על כל הכיפה? הוא היה ראשון מכל. היו 3 בהיסטוריה, אבל מי זה הראשון? מי זה הראשון שמלך על כל הכיפה? זה שלמה. לא היה. גם מלך מצרים שהיה מעצמה גדולה בזמנו, הוא לא מלך על כל הכיפה. ממש לא. בסדר, הוא היה מעצמה גדולה, אבל לא על כל הכיפה, כוונה כל העולם. כל הכיפה כוונה כל העולם, לא. שלמה המלך לא רק זה. בעליונים, בתחתונים הוא שלט. הוא היה שולט. כל המלכים בעולם כולו היו כפופים אליו. והיו באים לשמוע את החוכמה שלו. אז, והעושר? בזמן שלמה היה עושר משהו לא רגיל. תתאר לעצמך, אתה הולך ברחוב, פשוט כפשוטו, אתה מוצא עכשיו ברחוב 100,000 יורו. בסדר? יפה, סכום יפה, לא? 100,000 יורו, בסדר. אומר, בזמן שלמה, אתה לא מעניין אותך, למה? כספת כבר מלאה, מה אני אעשה איתם? לא צריך, יאללה, שישארו שם. תעשה, לא יודע, תשאיר אותם הרצפה. זה היה, תבין, הוא קיבל הכל. למה הוא קיבל הכל? בזכות זה, בזכות מה שהוא ביקש. אז הנה התשובה. התשובה לשאלה שלך, שזה היה מההתחלה ממש. לכן הוא בנה את כל בית המקדש בחוכמה, והכל הוא קישר את העליונים עם התחתונים. מה ראיה לדבר? כי כתוב ב7 שנים, ולא כתיב ב7 שנים, הרי שאין פשט הכתוב שבנהו ב7 שנים. אה, יפה. אלא שבנהו שיהיה בו 7 שנים. איי, איי, איי. בוא ננסה לדקדק. וכתוב ככה, כתוב, הוא בנה אותו, לא כתוב, הוא בנה אותו 7 שנים. כאילו, 7 שנים הוא בונה אותו. לא, הוא בנה אותו ב7 שנים. שה7 שנים יהיו בבית המקדש. ושנים זה הספירות. הבנת? אז הוא בנה שה7 ספירות יהיו בבית המקדש. זה מה שהוא עשה. זה נפלא ביותר. אומר, כמה דעת אמר? כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ולא כתיב ב6 להורות. דורון, תשמע את זה, זה יפה מאוד. איך הוא מדייק את זה? אני חוזר בשבילך, זה חשוב. לא כתוב שהוא בנה אותו, 7 שנים. יעני, 7 שנים הוא בונה. לא, הוא בנה אותו
הרבה שבע שנים. מה הכוונה? שהוא הכניס את השבע שנים בבית המקדש. מה זה השבע שנים? זה הספירות. כי ידוע ששנה זה ספירה. שנה זה ספירה, כך אומר העץ חיים. עץ חיים בשביל האריזה, כך אומר. אז זה שבע, הבנת? עכשיו אומר, אז אומר רבי שמעון, בוא תשמע את זה עכשיו מששת ימים בראשית. איך? כמה דעת אמר? כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ולא כתיב בששת. שמעת? הוא לא יעני עבד שישה ימים. לא. להורות שאין הכוונה שעשה את הבריאה בששת ימים. לא, אלא. הכוונה שהבינה שהיא השם הוויה. כי כתוב, כמה דעת אמר? כי ששת ימים עשה השם. איפה כתוב? איפה כתוב שהבינה זה שם הוויה? אתם רוצים ראיה? נביא לכם ראיה שכותב שערי אורה. וזה ראיה חזקה ביותר, חזקה ביותר. כמה פעמים אתם רואים בתהילים, בתהילים, שאתה קורא לו אלוקים, אבל זה כתוב הוויה. אלא מה? ניקוד אלוקים. מה זה ניקוד אלוקים? זה חטף סגול. מה זה חטף סגול? זה סגול עם השבע, נכון? זה ניקוד. וחולם וחיריק. זה ניקוד אלוקים. חטף סגול, הכוונה סגול עם השבע, חולם וחיריק. זה ניקוד אלוקים, נכון? ואתה רואה את זה בהוויה. אז איך אתה קורא את זה בתהילים? אז כולם יודעים, כתוב שם, קרי אלוקים. איך אתה כותב אותו הוויה? שואל שערי אורה למה? למה אתה כותב אותו הוויה אם זה אלוקים? הוא אומר, כי זה הבינה, זה חסד. אבל דינין מתארין מינה, זה הגבורה יוצאת מהבינה, כי זה בגה. בינה, גבורה, הוד. אז כיוון שהגבורה יוצאת מהבינה, לכן אני שם את הניקוד אלוקים, אבל הוויה, מי זה הוויה אומר? מפורש. זה הבינה. הנה ראיה. אז מה שכתוב בתורה, כי ששת ימים עשה השם, י' כ' ו' כ', זה הבינה. אומר, כי שם הוויה עשה את החסד העליון, הנקרא ששת ימים, כי זה הבינה. אומר, הוא מפרש הכתוב, כי על ידו נתקנו השמיים שהוזה, והארש היא המלכות. כי ששת ימים זה הארץ והמלכות. אומר, הוא כתיב, כי אין זה, כי אין זה בפסוק. אלה תולדות השמיים והארץ בהיבריאם, בהיבריאם, שהוא אותיות באברהם. איפה זה כתוב? זה כתוב בתחילת פרק ד', זה תשימו לב משהו מדהים, מדהים. כתוב אלה, זה כתוב שמה, זה ספר תולדות האדם. ביום ימיהם, ברו אלוהים, בהיבריאם, נכון? ומה כתוב שם אחר כך? כתוב אחר כך שהוא נולד שט, וכל העולם המשיך עם שט. זאת אומרת, כאילו, עכשיו תשימו לב בפסוקים שם, דייקתי את זה, בסייעתא דשמיא, אני אכתוב את הדיוק הזה, כי זה באמת, זה משהו מדהים. אתה תדייק בפסוקים שם, שכאילו כל מה שהיה, קין, הבל, הכל נמחק. אני שאלתי, לא הבנתי. שלושה פרקים אנחנו קוראים בתורה כל מה שהיה. קין הבל, קין הרג את הבל, שבע דורות, קין וזה, עד שהוא נענש, מה שקרה, וכל מה שהוא הוליד, קין, הכל כתוב. בסוף, כאילו נמחק הכל, ומי נולד? שט, והכל ממשיך עם שט. ועוד ראיה, הבאתי ראיה חזקה, יש בשער הגלגול כתוב, קין, נכון? מי התחיל לתקן את קין? הראשון. יש שם רשימה, אני לא מגזים, לרשימה לפחות קרוב ל-100, מאה דורות, קרוב ל-100 דורות, רשימה של כל מה שכתוב בתנ"ך, אחרי זה רשימה של כל התנאים, של כל האמוראים, זבוראים, גאונים וראשונים. עד הדור של המלכות ממש. עד הדור של המלכות הוא מביא רשימה שמה שלמה על כל הגלגולים של קין. מי התחיל? אחרי קין, מי זה הראשון? קנן. הבן של אנוש, מי זה אנוש? אנוש זה הבן של שט. הבנתי, שט? מי זה מתחיל לתקן את קין? זה הנכד של שט? כן. כי בסופו של דבר, כי במבול, לא היה אף אחד מקין נשאר. אף אחד, רק שט נשאר אחרי המבול. רק שט נשאר, שום דבר לא נשאר. למה? אז הוא מקדים לך. מקדים לך כבר כשנולד שט, מי מתחיל לתקן את הכל? זה שט. זהו, נגמר. זה משט מתחיל את הכל. טוב, זה רק מאמר מוסגר, כי נזכרתי בגלל שהפסוק נמצא שם. בהיבריאם זה נמצא בתחילת הפרק הזה. שהוא הולך לדבר, ואדם ידע את אשתו וכו', והוליד שט אחרי 130 שנה. זה בתחילת הפרק. אז כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בהיבריאם, שהוא אותיות באברהם, ואברהם ששת ימים יקרה,
ואברהם שהוא חסד העליון נקרא ששת ימים, לפי שכולל בתוכו את כל אבק התחתונים ממנו. ובהתבנה על מה? אילאה. ועל ידו נבנה עולם העליון שהם פרצופי זון. בסוד הכתוב אמרתי עולם חסד ייבנה. פלא, שעכשיו הזוהר הקדוש בסוף ויחי, כי זה סוף החומש בראשית, איך הוא מקשר עם בריאת העולם. כגב נדע, כי אין זה מה שכתוב, היבנהו שבע שנים, בשלמה המלך כתוב, ששלמה שהוא סוד החוכמה, בנה את, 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 את הבינה, שנקרא שבע שנים, על שם שבנה הוא שורש, שבע ספירות, ואילן עקרון על מה דדחורה, ואילו השבע ספירות באצילות, בנה, שבה נקראות עולם הזכר. אומר הוא בהתבנה על מה? ועל ידי הבינה, שהיא עולם הזכר, נבנה עולם שהוא זון, אז אפשר בסייעתא דשמיא להוסיף, גם כן, אתה רוצה לטעום את עולם הבינה, שזה מעין עולם הבא, שזה שבת, נכון? אור השבת, תתכונן, שישה ימים, כתה אתה מגיע ליום השביעי, אתה יכול לקבל את אור הבינה. באותו משקל, אתה באותו משקל, אתה מגיע לזה. ועוד הוא כותב, כמו שהבינה נקראת שבע שנים, על שם השבע ספירות התחתונות מושרשות בה, אז איך נקראת הבינה? שבע שנים, נכון? כי על ידי השבע אתה מגיע לאור הבינה. כגוונה דה, לתתה את שבע שנים. כמו כן, למטה במלכות יש שבע ספירות שהם רזה דעלמה תתאה. לכן איך נקראת המלכות? אחד מהשמות, כן? יש הרבה שמות. אחד מהשמות נקראת לי בשערי אורה כתוב, היא נקראת שביעי. למה שביעי? הנה עוד פעם, כי זה הספירה השביעית, זה שבע ימים. כי על ידי היום השביעי אתה מגיע לבינה. סוד עולם התחתון שהוא עולם הבריאה, שבו נמצאים שבע היכלות ששורשם במלכות דאצילות. לכן נקראת המלכות שבע שנים. ועל רזה דה כתיב, ועל סוד זה כתוב, בבניין בית המקדש, ויעש שלמה את החג. שבעת ימים ושבעת ימים, 14 יום. אז על זה הוא שואל ככה, כמה זמן הוא עשה את החג? למה הוא לא אמר ישר 14 יום? לא, הוא אמר שבע ימים ושבעת ימים, 14 יום. תגיד לי, אתה אומר? לא, הייתי, נסעתי שבע ימים ועוד שבע ימים, אז הייתי 14 יום. ככה אתה מדבר? זה לא מדובר ככה. אז למה בשלמה כתוב שהוא עשה סעודה כביכול את החג, כאילו בניין בית המקדש, שזה חנוכת המקדש, שבע ימים ועוד שבע ימים. אומר וכיוון דאמר שבעת ימים ושבעת ימים, לא ידענה דארבע עשר, אינון. אז הוא שואל לזוהר, מה אני לא יודע, מה אני לא יודע לספור, מה אתה אומר לי שבע ועוד שבע זה 14. למה? אומר הזוהר הקדוש, אלא הטעם שעשה שלמה את החג שבע ימים ושבע ימים, היה כדי להחזאה על מעילאה, להראות את עולם העליון, שהוא הבינה שבה מושרשות השבע ספירות דאצילות, ועל מה את הטעה ועולם התחתון, שהוא המלכות, שבה מושרשים השבע היכלות דבריה. תראה מה הוא עשה. מה רצה שלמה המלך? הוא רצה לחבר את השבע ספירות עליונות דאצילות, עם השבע ספירות תחתונות דבריה. זה מה שרצה, זה רצה שלמה. לכן ביחד זה 14. הבנת? שבע מעל המלכות ושבע מתחת למלכות, ככה שכולם יכולים לקבל את אור הבינה. אז בזכות שלמה אתה יכול להתחבר גם לבינה. כי כביכול הוא הוריד את האור גם לשבע ספירות מתחת למלכות, שזה כביכול מגיע עד אלינו. עד אלינו זה בריאה, יצירה, עשייה. לכל הדורות? לכל הדורות. לכל הדורות, עד סוף כל הדורות. שכל זה היה כלול בבית המקדש, לפי שהיה כנגד בינה ומלכות. ואינון, שבעה ימים ושבעה ימים, וזה השבע ספירות שבבינה, ושבע ספירות שבמלכות, שכל אחת מהן נקראת שבעה ימים. אילן דחורין, זה השבע ספירות. הראשונות הם בחינת זכרים, שהם משפיעים לפי שהם הבינה. ואילן נוגבין, והשבע ספירות האחרות הן בחינת נקבות, שהם מקבלים לפי שהם מהמלכות, ולכן כתוב, החג היה 14 יום, לפי שהימים אלו היו כנגד בינה, והמלכות המתייחדים זה עם זה,
לכן כוללם הפסוק יחד. ועל זה אומר, אז מה באמת, מה הפסוק עושה? הוא רוצה לחבר את השבע של הצילות, שבע של הבריאה, כדי שכולם יהיו מחוברים ביחד. ועל זה הוא אומר, אילן נוגבה אלו היכלות דבריאה, שהם בחינת נקבות. היעלמה עליהו, המלכות דאצילות, שהיא עולם הנקבה, שורש עליהם. דכתיב רבות בנות עשו חיל, אילן תרסר שבטין, הם היוד בית מלאכי השכינה, נושאי מרכבתם, שהם בהיכלות הבריאה, הנקראים בנות, ואינון עשו חיל, שהם הוסיפו חיל למלכות, דוגמת היו בית שבטים שלמטה. דכתיב כל הפקודים למחנה יהודה, מאת 1,080,600,400, מה שכתוב בתורה, כל הפקודים, אומר, וכן כולהו, כולם, בכל השבטים, אומר, פירט הכתוב מספרם. אז למה? למה הוא פירט את זה? אומר, הרי היו בית שבטים, היו דוגמת היו בית מלאכים, זה כמו היו בית פרצופים, נכון? הוא רצה בקיצור לקשר את כל העולמות. למה הוא עשה את זה? כדי שאתה, כשתבוא לעשות מצווה, ותבוא לבית המקדש, גם כן תתחבר, תבוא לעשות קורבן, הכל מתחבר. כל זה הוא עשה שלמה המלך בבניין בית המקדש. אז הוא הכניס את השבע ספירות בתוך הבית המקדש. לא שלקח לו באמת שבע שנים, הוא היה צריך שבע שנים, לא. השבע שנים זה רק רמז לשבע ספירות שהוא היה צריך להכניס אותם. לפי שכמו שהיוד בית מלאכים מתחלקים לארבע מחנות, לארבע מחנות בעולם הבריאה, אומר סביב השכינה, הרוכבת עליהם, כמו כן היו היו"ד בית שבטים מחולקים לארבע מחנות, אומר שלוש לכל צד מארבע רוחות העולם, לכן כמו שמצינו ביו"ד בית שבטים, שיצא מהם אלפים, אלפיים אומר, אלפיים ורבבות בני ישראל, כמו כן דוגמתם, יש כמה אלפים ורבבות חיילות ומחנות של מלאכים, שיצאו מהיו"ד בית מלאכי השכינה, שעל זה נאמר רבות בנות עשו חיל. ועל זה אומר כל הרב, זה כתוב גם כן במגילה, זה רמוז לשבע נערות, גם כן זה רמוז בשבע נערות שנתן אחשוורוש נתן לאסתר, גם כן זה קשור לזה, זה קשור הנערות, הכוונה זה כל החיילים כביכול, זה כל מה שבבריאה ביצירה ובעשייה שכביכול שהם השלוחים של המלכות, זה הכוונה. אז כל מי שנמצא פה, זה השליח של המלכות. אז גם אנחנו שאנחנו פה, זה בשביל לאסוף את ניצוצות הקדושה, כדי לעלות אותן למלכות. אז זה, אני לא מעריך עכשיו הרבה, כי יש הרבה סודות במה שהוא כתב פה. לכן לא מעריך, אני רק אומר בכללות. בכללות, שהכוונה שכל מה שאנחנו בנו לפה זה לדבר אחד. להביא את הניצוצות האלו, להחזיר אותם למלכות. וזה נקרא עליית מן. זה נקרא עליית מן, כדי שבעזרת השם, על ידי עליית מן, יוריד מד. ועל זה הוא מקשה, רבי שמעון בר יוחאי, והיא תאמר רבות, והתרסר אינון ולא יתיר. ואם תאמר, איך כתוב רבות, ולא הם, רק י' ב' ולא יותר. מה אתה אומר רבות? רבות הכוונה הרבה. אבל יש רק 12. אין יותר מ-12. אז הוא אומר, בר ההוא חייל דעבדו, חוץ מהחי שעשו, ואם כן, מהי רבות? למה כתוב רבות? למה כתוב? הרי כמה יש יותר מ-12 פרצופים? לא. 12 זה מה שיש. הוא אומר, אלא כמה דכתיב זעקת סדום ועמורה, כי רבה. מה הכוונה כי רבה? אומר, מילת רבה כמו גדלה. אז רבות זה לא הכוונה בכמות. זה באיכות, זה היה גדול, זה הכוונה רבות. רבה הכוונה כי גדלה, וכן רבות גדולות, והיינו שאל הבנות שהם היו"ד בית מלאכים, הם עילאים ורברבין על קולה, עליונים וגדולים על כל שאר המלאכים, ואילן יקרון חיות גדולות, שהם נקראים בכתוב חיות גדולות. אז זה הכוונה, זה השתים עשרה האלו, זה הגדולות הכוונה, זה כמו שתגיד אב, ואב יש לו תולדות. אז אב הכוונה זה כמו העיקר, ואז יש לו הרבה, כמו, אתה יודע מה, זה כמו שתגיד עכשיו, מפקד. אבל מתחתיו יש לו הרבה חיילים. אתה לא הולך לספור עכשיו את כל החיילים. לא, כמו, אתה יודע מה, יש כתוב לגבי הנס שהיה עם סיסחה, נכון? עם, שבא לי לחם.
עם חזקיהו מלך יהודה, נכון? ששמע כמה כמה נפלו שמה, לא כתוב את המספר של של החיילים. מה כתוב שמה? כתוב המספר של ראשי גייסות. 185 אלף, אבל ראשי גייסות. כל אחד כמה חיילים יש לו? לפחות 1,000 חיילים כל אחד. אז איזה מיליונים, מיליונים היו. לא, אתה רואה שהוא לא, הוא לא ספר את החיילים, רק את הראשי. אותו דבר פה, אותו דבר פה. הוא את, זה העיקר, זה היו בית האלו, זה ה-12 שכביכול הם הראשים שהם על ידם מנהיגים את כל העולם, אבל מי בראש? מלכות האצילות. מלכות האצילות בראש. הם עשו חיל, היינו את, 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 את רבבות המלאכים. לכן יש, יש מיליונים, הוא אומר. רבבות זה מיליונים. זה, זה כמו שתגיד 10,000 כפול 10,000. ועוד כפול 10,000. זה מיליארדים. והוא חיל דעבדו, זה החיל שעשו דסמיכין עליו, שחונים עליהם וסביבותיהם, הם מקרון חיות קטנות עם גדולות. חיות קטנות עם גדולות, להתחברם. ככה, כדי שיתחברו יחד הקטנות עם הגדולות, להתקנה בהו מטרוניתה, כדי שתתקן בהם השכינה, למחדה בהו עילאין ותתאין, לשמח על ידם העליונים ותחתונים, כמה דעת אמר, לוויתן זה יצרת לשחק בו, לוויתן הוא לשון חיבור, ופירושו חיבור של כל המחנות, יצרת לשמח בהם העליונים ותחתונים, בגיני כך רבות בנות עשו חיל, שם י' ב' מלאכים, שהם גדולות, הם הוציאו הרבה חיילות, הוציאו הרבה חיילות של ה, של של המלאכים, זה מה שאומר. ולכן על ידי הראשים האלו הם הוציאו. אבל כל זה איך שאומרים, מכוח המלכות שמקבלת בי הבינה בזכות החיבור הזה שעשה שלמה. הנה אני מסיים את הנקודה, אז אומר ככה, ועל דה ועל זה כתוב בנות צעדה על אשור. מה שכתוב ביוסף. ביוסף שהוא יצא להיות מלך על מצרים. אומר הפסוק בנות צעדה על אשור. מה שכתוב בנות צעדה בלשון יחיד. צעדות צריך להגיד. בנות זה הרבה. הרבה בנות. מה זה צעדה בלשון יחיד? כאילו בת אחד. לא. צריך להגיד בנות צעדות מבעלה. כך היה צריך לומר. בלשון רבים. שהתחיל בלשון רבים ואמר בנות. זה לשון רבים. וסיים בלשון היחיד, צעדה. אלא הוא עין דכתיב לאלה, אלא זאת העין שכתובה למעלה בין פורת, בין פורת על העין. ומה נהיו? ומי היא? עין, עין משפט, המלכות הנקראת עין משפט, לפי שהשגחת זה נקרא משפט, היא על ידה. והוא קיים עלי עין, והיסוד נקרא בין פורת יוסף. הוא עומד עלי עין שהיא המלכות. והיא עין צעדה ופסעת למטל בנות לתיקונה. המלכות היא העין, עין, בין פורת לעין, היא העין. המלכות זה העין. היא צעדה ופסעה לקחת את הבנות שהם היו"ד ב' שבטים לתיקוניה. אז הבנות כביכול זה כמו השבטים, זה כמו התולדות. זה כמו התולדות שהיא על ידי העין שמסתכלת עליהם. והיינו דרתי בנות צעדה ולבנים, לכן לא כתוב בנים, כתוב בנות צעדה על אשור, פירוש שהמלכות הסתכלת לתיקונה, שהסתכלה לבחור לתיקונת את אלו הבנות שבעולם הבריאה, ולבנים שהם בספירות שבעולם האצילות, הנקראות בנים וזכרים. אז אומרת ככה, מה זה הבנות? זה כל הספירות בבריאה, שהיא מתקנת אותם, ככה זה יכול, האור יכול לרדת עד אלינו, כאילו עד עולם העשייה, כדי שנעלה מן. אבל מה זה בנים? זה הספירות העליונות. מה זה העין הזה? אז אני רוצה לסיים בפירוש יפה. פירוש יפה, מה זה העין? אז העין, אני חושב שאפשר ללמוד את זה ממה שכתוב בראשית. בראשית כתוב ויר. ויר, ויר אלוקים, כי טוב, כי טוב. מה זה ויר? אם אתה אומר לי, אם אתה אומר לי שיש אומן שהוא עשה שולחן, אז הוא מסתכל. חסר משהו בשולחן? אז אני מתקן. אבל על הקדוש ברוך הוא אתה לא יכול להגיד. הוא ברא, הוא מסתכל. עשיתי טוב או לא? הוא אומר בסוף, כן, כן, וירא אלוקים טוב, אז בסדר. אני אפשר להגיד את זה. אם הוא ברא, הוא יודע שזה טוב. אז מה זה הוירא הזה? מה זה העין הזה? אז על ידי סיפור,
אז הוא אומר ככה, הוא אומר, היה משגיח של רבי חזקאל, רבי חזקאל לוינשטיין, עליו השלום, הוא היה משגיח הגדול של ישיבת פונוביץ', יותר מ-1,000 בחורים, הוא היה משגיח, אבל זה, הסיפור הזה התרחש כשהוא היה עדיין באירופה, הוא היה עדיין באירופה, והוא היה גר, בוא נגיד, קרוב לישיבה, היה מה שנקרא ועדה, הבחורים בזמן ההפסקה, אז יש כאלו במקום ללכת לישון, הולכים למשגיח, יושבים, ומסכמים מה שלמדו, מה שזה, מה שצריך לתקן, מידות וכו'. יושבים, רוצים לשבת עם המשגיח. אז הוא היה מקבל אותם, בשעת ההפסקה היו אוכלים קצת, במקום לישון היו באים אליו. אז בוא נגיד שההפסקה זה עד 4, לומדים אצלו עד 3:45, ואחרי זה חוזרים לסדר ב-4. יפה. אבל מה? מהבית שלו, מהישיבה עד הבית שלו, בוא נגיד זה 3 דקות הליכה. אבל מה? היה בדרך... כלבים, מה זה מפחידים? כלבים גדולים, מפחידים גם. אז הבחורים פחדו מהכלבים האלו, של הגויים. מה עשו? עשו סיבוב. אז כמה לקר עכשיו? 20 דקות. 20 דקות לקר להגיע לרב, במקום 3 דקות. אבל אין ברירה, הם פחדו מזה. יום אחד, הם גמרו את השיעור עם הרב, 5:55. אז אמרו, אם אנחנו נעקוף כרגיל, אז נגיע מאוחר לסדר. אבל ללכת ישר, הם פחדים, מה עושים? הרב אומר, תלכו ישר. אבל הרב, כלבים, אני מסתכל עליכם, אתם תלכו ישר. כמו זה? טוב, הרב אמר. אז הוא מסתכל עליהם מרחוק, והם עברו, הכל בסדר, לא קרה כלום. אז עכשיו, שתי שאלות. אם אתה אומר לי שהוא התפלל עליהם, אז אני מבין. אתה אומר לי שהוא הלך איתם, אז אני מבין. אבל מה זה הסתכל עליהם? הסתכל עליהם, אבל מה ההסתכלות הזו? לא כתוב שהוא התפלל. שומר. מה זה שומר? זה השאלה, זה השאלה שלי. השאלה שלי, מה העניין הזה של הראייה שנקראת שמירה? יפה אתה אומר, זה שמירה, יפה. אבל זה השאלה. איך אתה רואה בעין, אתה רואה שמירה? איך? אז אומר ככה, אומר, שעל פי הסיפור הזה אפשר לפרש. שהקדוש ברוך הוא כביכול, וירא אלוהים כי טוב, לא שהוא ראה אם צריך לתקן, לא. הוא ראה על ידי הראייה, הוא הכניס את האורות, הוא הכניס את הרוחניות במה שהוא עשה. אז זה החיבור בין המעציל לנאצל. המעציל זה האינסוף, זה הקדוש ברוך הוא, לנאצל זה מה שברא. אז הוא אומר, הראייה הזו של הרב כלפי התלמידים, הוא כביכול את האורות, שלו כביכול בתור אדם גדול וקדוש, הוא העביר להם על ידי הראייה. מתה? אז על ידי הראייה אתה מעביר את זה. זה מה שכתוב פה. אז המלכות גם כן בעין על ידי הראייה שלה, אז כביכול היא מעבירה את כל האורות שמקבלת. זה בחינה אחת של העברת האורות. בחינת העין. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.